פרשת השבוע, פרשת ויגש, מסופר על הפגישה של יוסף הצדיק עם אחיו. בלשון התורה, ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו, ויקרא, הוציאו כל איש מעליי, ולא עמד איש איתו בהתוודה יוסף אל אחיו. הפירוש הפשוט שיוסף הצדיק לא יכל לסבול שהמצרים רואים איך שאחיו מתביישים, ולכן הוא ביקש שהם ייצאו החוצה, והוא מתוודה אל אחיו, וייתן את קולו בבכי, וישמעו מצרים, והוא אומר לאחיו, אני יוסף. בזוהר הקדוש מבואר, שהפסוק ולא יכול יוסף להתאפק, מרמז על עניין הגאולה. בזמן הגאולה יהיה מצב שהקדוש ברוך הוא לא יוכל להתאפק. הרי זכו אחישנה, לא זכו בעיתה. בשיר השירים מבואר, שהקדוש ברוך הוא כחתן ודוד מעורר את הכלה ואומר לכלה פתחי לי אחותי רעייתי, אבל יש מצב שהכלה נמצאת בגלות בגולה והיא לא מרגישה את הדפיקה בתוך ליבה, מכיוון שהיא נמצאת בלשון הזוהר בשוק הדבורסקי, היא התרגלה למקום של חושך של ריחות לא טובים, והיא לא מצליחה לשמוע את הבקשה של החתן, פתחי לי אחותי רעייתי. בלשון הפסוק, פשטתי את כותנתי, איכך אל בשנה. כלומר, גלות כל כך ארוכה, היא לא מבינה את המסר להתקרב לקראת החתן. ואז הפסוק אומר, שהדוד, דודי שלח ידו מן החור, ומאה ימו עליו. הקדוש ברוך הוא בהתערות הדלעילה, לא מחכה שכנסת ישראל והכלה תפתח את הדלת לחתן, אלא הוא בהתערות הדלילה לא יכול להתאפק ובא ומתגלה לעם ישראל. זה בעצם יהיה ברגעים של הגאולה. שיהיה כזה התעוררות רחמים מלמעלה של התערות הדלילה, שלא יכול יוסף להתאפק. ויאמר הוציאו איש מעליי. הקדוש ברוך הוא מוציא את כל הבית דין של מעלה, וכל אלו שרוצים להפריע חס ושלום לתהליך של הגאולה, והקדוש ברוך הוא מתוודה לעם ישראל, ואומר להם, אני יוסף, אני הקדוש ברוך הוא, שבא לתת לכם הוספה חדשה, שזה הגאולה האמיתית והשלימה. ואז עם ישראל נמצאים בהתרגשות עצומה, כנאמר, בבכי יבואו ובתחנונים מובילם. רגע של התרגשות בכי מגיע ממקום שאדם לא יכול לשמור את האור בכלי, אז מעוצמת הגילוי הוא בוכה, כזה גילוי אלוקי שזה גורם בכי של שמחה והתעוררות בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא. הדרגה הזו שהקדוש ברוך הוא מתעורר ומתגלה בהתערות הדלילה ולא יכול יוסף להתאפק, זה נקרא בלשון החסידות גילוי שם הוויה דלילה. שם הוויה דלתתא עשר ספירות, במקום הזה מחכים להתערות הדלתתא. יש התעוררות מלמטה, נמשך אור אלוקי של עשר ספירות, התערות הדלאי לשם הוויה הרגיל. אבל יש השם השם פעמיים ביוד ג' מידות הרחמים. והפעם השנייה ביוד ג' מידות הרחמים מרמז על שם הוויה דלילה. שעליו אומרים, השם רחום וחנון. כלומר, זה אור אלוקי שלמעלה מציור הספירות, ממנו רק משתלשל אחר כך בשם הוויה דלתתא עשר הספירות. הדרגה הזו של שם הוויה דלעילה, זה התעוררות רחמים מלמעלה, ללא שום הגבלה, ללא שום הכנה. זה התעוררות של אהבת השם עלינו. ולכן בפסוק אומרים, ביהודי הגאולה, כי אתה נערי השם, והשם יגיע חושקי. פעמיים מוזכר שם השם. מדוע מוזכר פעמיים שם השם? הפסוק יכל לומר, כי אתה נערי, כי אתה תאיר נערי, והשם יגיע חושקי. מדוע הפסוק אומר בשמואל, כי אתה נערי השם, והוויה יגיע חושקי. הפסוק מדבר על סיום זמן הגלות. שיהיה דור של עקבת הדמשיכה, יהיה חושך גדול. ולא יהיה כוח בנשמות של עם ישראל לשלוט על הרע. הם יצטרכו יגיעה רבה, יגיעת נפש ויגיעת בשר, ובכל זאת לא יצליחו להפוך את החומריות של הגוף. אחרי כל מה שהם ישיגו עניינים אלוקיים, זה לא יזיז אותם להשתנות לחלוטין, כי החושך יהיה חושך גדול מאוד. זה לא כמו התקופות שהיו נשמות גדולים של צדיקים גדולים ונביאים, שהם ראו אור השם, הם השתנו.
כרגע זה זמן שלמרות שרואים אור אלוקי ומתבוננים, אבל הנשמות נמוכות, הן נשמות של הקיביים, אין בכוחם לשלוט על הרע. אומר דוד המלך על כל עם ישראל, אתה נערי השם, מתי שאתה תראה שנר השם נשמת אדם לא מהירה בגלוי אצל היהודי? כי יש כזה חושך כפול ומכופל, זאת אומרת נמצאים במצרים, ערוות הארץ, מכירת יוסף, לא רואים את האור האלוקי, הנשמה לא נמצאת בהתגלות. מכירת יוסף, הכוונה לומר, הנשמה נמכרה ולא נמצאת בגלוי בבית אביה אצל יעקב אבינו. אומר דוד המלך על עם ישראל, והוויה יגיע חושקי. יתגלה שם הוויה דלילה, למענו, למענו יעשה. הקדוש ברוך הוא יעשה למען עצמו, כי הוא כבר לא יכול להתאפק. כי חפץ חסד, ביתרות הדלילה, בלי יתרות הדלתתה. הקדוש ברוך הוא רואה את הניסיונות ואת הדביקות של עם ישראל בסוף זמן הגלות, למרות שהם לא מצליחים להתעורר באהבה ועירה ולהשתנות מן הקצה אל הקצה, אבל הם מחזיקים את הנר של נר השם נשמת אדם, והם משתדלים לקיים תורה ומצוות בדביקות ובמסירות נפש, למרות שהם לא מצליחים להשתנות לחלוטין, ואין כאן התערות הדלתתה מושלמת של הכוחותיהם, שם הוויה שבנשמה יהיה בהתגלות ובאופן שלם, מתעורר הקדוש ברוך הוא, דודי שלח ידו מן החור, בהתערות הדלילה של והוויה יגיע חושקי, בבחינת ולא יכול יוסף להתאפק. נזכה בקרוב ממש לראות איך שהקדוש ברוך הוא לא יכול להתאפק ומתגלה אלינו לעיני כל, ולא עמד איש, אף אחד לא יפריע, אף אחד לא יוכל להפריע, לא בבית דין של מעלה ובטח לא כאן, אלא כולם ישמחו עם עם ישראל בשמחה של הגאולה האמיתית והשלימה, בבכי של שמחה ושמחת עולם על ראשם בקרוב ממש.